بالتليفون قالت لي انه بدك تحكي معي عن اشي. طيب زي نوبع كنرأي نדמה لي شي زي نوبع مايز شو ايه عشان نقرا له رؤيه تفسه شدي بالشلاف هذا التعوده كان كان التمصار المجمر يعني التعوده التعليق بمعنى انا خوشب هديوتات كمان شيء لهم يد برجل بالعالم كل نوع ايه شو ادبر على عصيات كل نوع مبنيين شيش سيناريو خمر سيپور لو سيپور على لا كان سيپور على תפקידים כאלה או אחרים. זה דבר אחד, זה, אבל אני אגיד לך בכנות, זה לא הדבר שמפריע לי. זה לא נוח לי, אבל לא, אני ישן טוב עם זה. מה שכן מנקר בהכרה שלי, הוא נטל הסכסוך שאני סוחב איתי. נטל הסכסוך, התודעה שלי, המעורבות שלי, כן. הייאוש שלי, הציפיות שלי, התקוות שלי, ומה אני, ואני לא מן אדם שחדשות לבקרים מופיע בסרטים, אז עכשיו אני כאילו יש לי את ההזמנות הבלתי חוזר, אני רוצה לעשות משהו עם הנטל הזה, אתה מבין מה שקורה פה? כן. עם ההכרה המחורבנת הזו, ש... להתבטא, להעביר מסר, לברך, לקלל, אני לא... אתה מבין, זה מפריע לי, אז איפה העלי הזה? מה אני... מה שעשינו עד עכשיו, זה לנסות לספר לך את הדברים שאני יודע, כי המון ממה שנעשה, אין לי מושג, ואני נורא... ממה שנעשה, אנחנו. נעשה. כן, בעתיד. אני בונה על זה שבאמת ש... שעלי... יביא. יעלי נווט גם. כן. כלום אין הדבר מחייב איזשהו ישיבה ככה, לא בשביל לכתוב עוד פעם סנריו, אלא כאילו, אתה מביא מה שאני מדבר, שנינו, איזה יום, שב איזה שעתיים, פלוס, מינוס, על כוס קפה, נחל. הנה, היום, עכשיו. זאת אומרת, מה התוואי? אתה מביא מה שאני... עכשיו זה מה שאנחנו עושים, אבל. מה התוואי? מה? על מה ידבר? על חוסר שוויון, על שוויון, על... אתה מבין, אני עם ראש פלקטי, כן? כן. אני אומר לך, אני לא חושב בך, אני עברתי את השלב הזה. שאני חושב בך. תקשיב. אני לא שמח, סוף סוף. רק 30 שנה. תשמע, הסכסוך זה דבר היום ונורא. אנחנו רק 30 שנה מכירים, יפה. כן, בסדר. יש איזשהו חוסר נחת אצלי בראש, ממה... יכול הדבר הזה, היצירה של אבי מוגרבי, להתגלגל לכדי מה? וזה לא מתוך זדון, לא בתוך אבי אכזריות שלך, אלא מתוך האומנות, העשייה, המוח, ההתפתחויות, הספונטניות, השד יודע מה, והיה ויצא עלי, לא העלי שהוא עלי פילל ויחל לו. טוב. איך מה נעשה אז? לא, אז אני בעצם, מה שאני בא לעשות פה, לבקש ממך להיות שותף שלי. אני מציע שותפות, אני מקווה שמתוך הגינות ושאתה תסמוך עליי וגם כשיהיה משהו שתחשוב שהוא בלתי נסבל, לא רק עכשיו, גם בשלב העריכה. אני אגיד, אבי, בוא נדבר, כן? לא, בוא יותר מנדבר, נעשה דברים יותר קונקרטיים. נחליף, נעשה, או... כן. זאת אומרת, פרי. אתה אומר לי להיות שותף, זאת אומרת... כן. עד ה-last touches, אתה אומר. אני מדבר בשיא הרצינות. ואם אני מת, אחרי שאתה סיימת הרבה, לא, אני שואל. עכשיו, אני בחיים שלי לא העזתי לשאול את השאלה. תמנה אפוטרופוס, מה אני אגיד? לא, אז אתה עשה... טוב, צריך טוב צבא. תדאג לדימוי שלי, בסדר? זה בטוח, לדאוג לדימוי שלך בטוח. זאת אומרת, לא רק דימוי הפרסונלי, אלא כיצד תשלב אותו עם הוויית הסכסוך. כמובן, אנחנו... עם הנרטיב וכו' וכו' וכו', בסדר? اسم الفيلم الجديد رجعت عن بيروت رجعت لخزور خزره رجعت لبيروت رجعت لبيروت ايوه
رجعت لبيروت. رجعت؟ رجعت. Return to Beirut. Return to Beirut. أوكي رجعت لبيروت. لازم تكون متأكدين. رجعت لبيروت. طيب شو علي الأزر بعمل هون؟ باب الفيلم. شوي شوي. اللي رجعت عن بيروت كل الفيلم يحكي عربي عشان الدمويات. الشخصيات. الشخصيات المهم الرئيسية الرئيسية كلهم عرب ما بعرف بس لغتهم لازم عربي. تكون عربي حتى اليهود حتى الممثلين الشخصيات اليهودية بالفيلم لازم يكونوا يحكوا عربي كان وإذا ما بيعرف عربي مين بعلمهم إذا ما أنا فيش عندي وقت عربي إذا ما بعرفوا عربي مثل أنا مثلي مثلي أنا بحكي عربي شوي شوي مش بطال في لك مش بطال في لك مستقبل عشان كان عندي معلم عناك ايوه خبري معناه جبار جبار عملاق ابوي ولد في بيروت وكمان امه ولدت في بيروت اسمها راشيل اسم عائلتها نهون نهون كان عنده بيت كبير في بيروت التمنه הזאת צולמה שמה בבית הזה מסתר ויהודה חומרים סבא רבא וסבתא רבא الجد יהודה היה אבא של רשל רשל הייתה אבא של גבריאל זה אבא שלי ואני הנין שלו חפיד אבנו ויהודה ואסתר עישו في בירות ומתו في בירות السنه هي 34 هاي زمان سيتي كانت ساكنه مع جوزها اسمه ابراهيم مغربي مثل اسمي في تل ابيب كل سنة في الصيف كل الأهلات يروحوا من تل أبيب لبيروت بيلو את הקיץ אצל הסבא והסבתא זאת ההתחלה היה פה איזה מין אופן של חיים אחר ממה שאנחנו מסוגלים היום לדמיין في في سنوات ال 30 עד 47 עד 46 הם היו נוסעים וזה משהו שמתחיל לעניין אותי, הדבר הזה. כי אחרי זה, מתישהו הגורלות נגזרו, מה קרה? אתה לא תאמין מה שאני מחזיק ביד. כן. זה דליל ג'דעון. המדריך של ג'דעון. מדריך טלפונים, עסקים, כולל. לובנן, סוריה, פלסטין. שמות של סוחרים, מחלב. חברון. תל אביב, קינג ג'ורג' בתל אביב. חיפה. אל-נאסרה. שמות של אשכנזים. תמצא את הסוחרים האלה. אוקזיון האל חטופיק ואיברהים מוגרבי. אה? מן ואין הנג'בתו? אוקיי. הדה מוג'וד. הדה מוג'וד. מוג'וד בלפרנסי. לינדיקטר גדעון. אוקיי. איקרו. ליבן סיר פלסטין. אוקיי. היי לורה. בלערבי ובלאנגליזי ובלפרנסי. וואלה. וכלב, אם תבטכול לי כל נסאפר בסיירה, פרנסי, אנגליזי וערבי. من اي سنه هذا الكتب في مكتبه ابوي سنه 1938 39 هسه بدك نشوف اذا هذا موجود كان طيب. ابراهيم وتوفيق مغربي وين هذا في تل ابيب هذا في تل ابيب ابراهيم وتوفيق توفيق بالعربي فست نشوف هنا يافا هسه في هون القدس فلسطين تل أبيب شو كان شغله في هون فيش كلاسيفيكاسيا بو هم هيو تجار جالنتريا
גלין... תוג'ר סדקית, יעני... גלנטרי, איוה, מתאים. מפתורים... בס לזם... היי גלנטריה, אני מה בקדר ערב? לא, אני גם לא יודע. ערבי כיפה. הפרנסי מרסרי. מרסרי? אז אפשר לחפש במרסרי. אוקיי, תעדו, נכון דבור על הפרנסי. שו עושים מוזלמי? מורדי. הנה מוגרבי. מוגרבי כוח. מוגרבי כוח לא רואה. מצא. רופא. דמאסקס. זה לא... דמאסקס גט. בקודס. דמאסקס גט. ירושלים עדיין. תל אביב. אוקיי. בדק מוגרבי. איזה, אתה רואה... ידעתי שאני בא אליך. זה היה אמיתי, חי. לא סתם רק טיול. בשכר. הכל חיים שזורים אחד בשני. מוגרבי, SG Textiles, 72 הרצל סטריט. מי זה? מה הכתובת פה? איפה? אני אתן לי, אתן לי. אני אקרא בפרגש לא פחות ממך. ברחוב הזה, בבית המסחר. בוא נראה. הנה, הנה, פה כתוב ברחוב הרצל 72 תל אביב. בערבית ברור לי גם בשביל. אני גם, אני ראיתי בלי הזכוכית מגדלת. אתה, תשמע, אתה... סתרתם על טוב הארץ ב-48, אז חדות הראייה שלכם לאין ארוך. בקיצור, בקיצור אז אני מסתכל זה... על המשפחה הזאת, ובשנת 34, סבתא שלי הייתה באה מתל אביב, וגם עוד שנה אחרי ושנה אחרי, עד... 40, אתה יודע מה, עד מתי? עד 46-7. יכול להיות שלא, אבא שלי, לא, תראה, אבא שלי בשנת 44, האנגלים עצרו אותו כי הוא היה חבר באצ"ל. אז יכול להיות שאז הם הפסיקו כבר, אני, אין לי את מי לשאול. אבא שלך היה באצ"ל? כן. נעים מאוד. הלאה. טוב, אוקיי. כן. أشم ريحة الزهور وهني نفسي الحزينة واسمع نشيد الطيور بصيت لقيت على الغصون بلبل وياه ولبته واقف معاها في سكون ليه تزخرت تخا كبير ده شيه انا يقول يقول يشتور نجوم انا سيم كلنا بسدر بسدر والله ما ايش اوخل يهودين زرخ اوروبيين ما جفيل تفيش يقولوا مدين كيجل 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 انت تخاف كيجل סבתא שלו הייתה עושה בקזבלנקה, הייתה כן. עושה קיגל. תראה מה הפתגם הארמי אומר, אם בפלסטין נפל קיגל, מה יגידו יהודי אלג'יר? הוא עכשיו, אתה יודע איפה הוא היה עכשיו? הוא היה שבוע שעבר במרוקו. באמת? אפשר אוטוגרף? ושלושה שבועות קודם היה בטוניס. אתה רואה? טפו! על מה ירקתי? על זה שהוא יכול לחזור ואנחנו לא. לא, על זה שאתם, הציונות, יהודי אירופה, אשכנזים, הציונות באה, חשבתי, אני עד לא, רק לפני 20 שנה התחלתי להרגיש את זה, עד 30 שבא סדאט. אז חשבתי שהם קנאו רק את היהודים בגטו גדול, מודרני. ואחר כך אני מתעורר, מי בגטו? אני בן ערובה, בתוך הגטו שלהם. כשהייתי במצרים ב-81, ביום פלסטין, 14 במאי, הכרתי מצרים שם, היו נאסריסטים פרו-פלסטינים, אמרו לי, בוא נעלה על סכר אסואן, נכיר לך. אמרו לי, אבל אתה יודע, היום 14 במאי, אמרתי לה, בטח, יום פלסטין. אמר לי, עכשיו הם לא אוהבים פלסטינים. יש אנשי צבא וביטחון. יום פלסטין, אבל לא אוהבים פלסטינים. כן, היו מכוסחים עם סדאט. ערפאת לא בא עם סדאט לירושלים, וכל הסיפור, קמפ דוד, קמפ דוד.
אז... אמרת, אז מה יהיה? אמר, אתה לא תדבר שום מילה, אם הוא יגיד מי זה, אני אגיד לו שאתה מצרי גולה בלונדון, מרצה שמה, 20 שנה לא באת למולדת, ואנחנו רוצים להראות לך את הסכר. הרגשתי כמו בנת בג. כן. אתה מבין? אתה נוסע לאן שאתה רוצה. ואנחנו עולים למעלה, מתחילים לעלות על הסכר, ועומדים שם קצינים, נקודה, כולה אומרת ביטחוניזם. אז, הקצין הבכיר קר כזה בגובה של נאסר, אז הוא אומר, היו יבא. הוא דיבר מצרית עם המצרי. אומר לו, לאן יבא? לאן אתם הולכים? אז הוא אומר, ככה, טיול, באנו לעלות למעלה. והשאלה השנייה, מי זה? זה לא פלסטיני? וואלה. אמר לו, לא, לא. ואני אטמתי וחתמתי את בניי. אמר, לא, לא, זה בלונדון יישב 20 שנה, והגרסה הייתה טובה, כי הוא הלבין בלונדון. כן, כמובן. וכבר אפילו מצרית שכח, הוא אמר לו. 20 שנה למד והוא מרצה בלונדון. אז הוא אמר, יאללה, יאללה, אנזל, אנזל. הוא, כולנה, טרדנה. מדרק היום אני מרג'עת. מרג'עת עמסר. אמרתי, יש לי את זה, את השמאל והימין, עושים לי את זה מבן גוריון עד לברמן. עושים לי את זה, מה אני צריך לנסוע על האח הגדול וזה. אז אתה אומר לי, הוא נוסע לטוניס ואלג'יר, ועובר בנתב"ג מהר, חלק, ואחר כך הולך אולי מראיין את אבו מאזן, ואני יושב בגטו של הגטו של הגטו. בני ברק, איזה צחוק. בני ברק. שוויון מוזרח, מוחלט, אה? שוויון מוזרח, וזה... רמת גן, רמת... טוב, אז עכשיו, אחרי שלא מצאנו את משפחת נהון ב... אינשאללה בן לקיה, חלי אנא בס... חלס. עד הכמן אל נהון פי ביירות. אבו לחיה, אל בידה. עד היהודה. יהודה נהון. יהודה נהון. ועד הסיטי. רשל. היי סיטק רשל. סיטי רשל. הדה ג'וזה, אברהים. אברהים יעני סידק. ואני אסמי אברהים כמאן. על האסמו. זה סבא שלך? אותו סבא? זה לא. זה הסבא פה. הדה סידי וסיטי. אברהים ורשל. הדה יעקוב אחור. אחור אבו. הדה אחו סידק. הדה ג'מיל, גמליאל. ג'מיל? תשו ג'מיל? נאה. הוא ג'מיל. וזה המשרת הערבי שלהם. למה שופתו, וכנת אנה בסטנה בסטנה במשן אקול לך, מין הדה? לאנו הדה הוא אנה בזהר, הוא שחסלי הרעסי, the main character. הוא מתל חלי, אחו אמי בזבט. פי אלי חל, תעני בסטרבוש ובסטרבט, הוא... بالضبط مثله هو كان ايش الخادم خادم خدام خادم يشتغل في البيت عند عيلتك لا هو هو سيد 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 ابوي اه هذا ما صبا ربتي اه صبا رابا اه هذا جدك الاكبر بدي ناقصني شيء انا هون من وين اجى على بيروت اكم لا هذا مش في بيروت هذا في دمشق دمشق اوكي من وين اجوا على دمشق من وين اجوا هم يعني اجيال جينيريشنز ايطاليا عشان بدي احكي لك حلم انا حلمت بحكي مع سته ستك ولا سيده سيدي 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 ابراهيم الاثنين ابراهيم مغربي الكبير والصغير الكبير والصغير التكو وبيحتو بعرفش اي لورا حكينا عشان السنه هي 1920 وب 1920 سيدي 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 ما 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 عرف إبراني ما كان يعرف ما كان يعرف إبراني شو كان يحكي عربي بس أنا
מה בחקי ערבי? אתה יודע, אתה יודע את זה טוב מאוד. תערף... בערף אני. אתה עושה ממון על ההון תואפות, אתה עושה על זה שאני לא יודע ערבי. ערבי? טוב, אנחנו בחלוף... נעשה איזה ההון תואפות, אנחנו נעשה כזוז עם 48. בסדר. טוב. הוא קל לי, אינו אל, אל אהלת מוגרבי, החליטה... קררת. קררת. ترجع تيجي عن على على فلسطين على فلسطين فلسطين انا انا فكرت هذا فكره مش منيحه ليش ما ما عرف ما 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 بتذكر شو بس انت بتذكر انه انت حسيت انه هاي فكره مش منيحه يس אז אני אמרתי, אנא חכת לסיטי. לסידי. לסידי, אסמע. אנא נשאר. בדל הון. בדל הון. في דמשק. في דמשק, לשמור על הבית. אדיר בלי על הלבית. אדיר בלי על הלבית. זה סוף החלום. עכשיו אתה מסתכל, בתשוף אל מוגרבי, הדפי דמאסק, 1920, תקריבן. מה שמעניין אותי זה לא איך הוא לבוש. אלא. מה הוא חשב על עצמו? הוא אש, יהודי, יהודי ערבי. אז מה, הוא כאן ערבי? כאן ערבי אקטר מיני. אקיד. ערבי אקטר מינו. أكثر مني أنا معلوم أكيد كان عربي في لباسه وفي طعامه وفي ألامه وفي أماله وفي موسيقى وفي أحلامه بس هو كان دينه يهودي ثقافته كان تربوته له عربية لو أبوي كان عايش وأنا بكله إنه أبوه كانوا عربين عرب عرب ويموت بنجن بموت على المحل على المحل مين هذا؟ عباش لي ما زيش بتخوف لبو كوفا أو إكداف ما زي عزيك لي أخشالي فعنيا زي إكداف كان؟ אתה רואה, הוא גם משוויץ בתמונה הזאת. מה לקשור הלאה? מצחיק אותך? אסוסיאציות מצחיקות אותך. אבל מה זה פה פשר הדבר הזה? יש פה ערבי יושב עם 239 מספר, אמנם לא חרוט על בשרו, ו... אבא שלך יש משהו אני... תחוב בכיסו של... כן. אבא שלי מחזיק את, ה... את הלוח שהמספר רשום עליו. כן, מה זה? עושים קולנוע? ופה יש מישהו עם מצלמה. כן, אני... סטילס. כן, אוקיי. הדה בסוור, אוקיי, אני פעם. שהוא לערבי בעמלונה, שהוא... הוא הסביל, הוא... הוא... סטטיסט. לא, למה? למה אתה חושב על זה מושגים של קולנוע? מדובר בשנת... 1949 או 50. بس شو هون السنة هذه؟ شو أنا مش فاهم. شو أبوك هون في الجيش؟ أبوي بزمان هذا هون بعد الصورة شو؟ اشتغل في وزارة بوليس الشرطة أيوة الشرطة وميعوتيم هو كان הוא מוציא את החגורה. מרובים, אה? הוא כאן... מרובים, אתה מבין. מרובים. מיניסטריון השורטה והמרובים. שו בעמלון, אבוק, או שו בעמלון? אני לא יודע.
ברפש. אני אגיד לך מה התיאוריה שלי. אבא שלי היה, הוא היה פקיד, הוא לא היה סיירת מטכ"ל. לדעתי הוא היה פה בסיור מטעם העבודה, והיה שם משהו, הסצנה הזאת היא אמיתית, רק אבא שלי לא קשור אליה. אז הוא נראה לך בסצנה? מישהו אתה... נתן לו, אתה יודע, בשביל שיצטלם, אז הוא כבר יצטלם גם בפועל. מה זה בדיוק, למה מצלמים את האיש הזה ומה עושים איתו אחר כך? אני לא יודע, אבל זה אתה יודע, זה מתחבר לי, זה צילום נקבה. באופי שלו, בתוכן שלו, הוא צילום נקבה. לשק. אני אומר, אבא שלי לא, זה לא מה שאבא שלי עשה, אבל מה זה משנה בעצם? אני ואבא שלי, שנינו, ועוד הרבה אחרים, כל אחד יכול להחליף פה את האיש הזה. אתה רוצה לשמוע את תגובתי הרגשית והשכלתנית? כן. אני אומר לך את האמת. אני כבן אדם, כיום, כאן ועכשיו, אילו הייתי יכול לבחור שתי סצנות, סטילס, שאבא שלי מופיע בהם, האם הוא בתור קורבן או מקרבן, הייתי מעדיף שהוא יהיה קורבן. כך אני מרגיש. יותר נוח לי כיום, שאבא שלי, שאני לא אתחיל לעבוד. כן. כי אי אפשר לתקן את זה. גם היותו קורבן אי אפשר לתקן, אבל זה... הוא לא היה, הוא במקרה הזה... אפשר ליוצאי החלצים של הדמות, הקורבן או המקרבן, של הקורבן לחיות ביתר נחת, כאשר ההפך. זאת לידידי. אלי, חביבי, שרי, cela fait près d'un mois que tu es parti. Tu sembles être parti pour de bon cette fois. Les premiers jours qui ont suivi ton départ, j'étais dans un état étrange. Mon corps battait mécaniquement pour pomper du sang, mais je ne me sentais pas en vie. Plusieurs fois, j'ai emprunté la voiture de Sophie, conduit jusqu'à l'aéroport. Je me garais et je marchais, marchais, dévisageant les voyageurs, les partants et les revenants, te cherchant. Toi, tu es parti pour de bon. Les semaines après, j'ai senti une démence me posséder. Je n'arrivais pas à dormir, ni à me lever du lit, ou sortir de la chambre. Je regardais par la fenêtre, le va-et-vient de la vie, et je me disais que ce n'est pas possible que tu aies choisi de quitter tout ça. Notre vie. Hayatna. Et je revenais au lit. Notre lit conjugal, adultère. Tu as pris ta femme et tes enfants et tu es parti. Je me dis tout le temps que tu ne reviendrais plus jamais ici. Est-ce que nous allons nous revoir? Tel Aviv qui est à deux pas est à mille lieues. Istanbul, Chypre peut-être, Paris, Rome. Ce serait tellement beau, des lunes de miel, des fugues passionnées, rien que toi et moi, et le monde derrière nous, pour me consoler de ton déracinement d'ici. Je ne suis pas amoureuse de Beyrouth, tu le sais bien. Mais ton départ d'ici est comme un arrachement cruel de notre lit, de mon cœur, de nos jours, de nos nuits, de notre petit monde enchanté. Il y a exactement 7 jours, j'ai senti que mon cœur allait s'arrêter et que j'allais mourir. Tout simplement, comme ça, mourir de chagrin. Tante Adèle, qui semble ne rien comprendre, mais qui, je crois, a tout compris, m'a proposé de faire un voyage à Istanbul pour visiter sa sœur aînée, Marie. C'est comme ça d'ailleurs que tu as cette lettre. C'est tante Marie qui te la poste. Comme elle est de nature excentrique et poète, j'ai osé lui avouer mon tendre drame secret. Elle a accepté de devenir notre boîte postale. Tu as sûrement trouvé sa note jointe à ma lettre qui t'explique comment il faut faire pour me faire parvenir tes lettres, les précautions et tout ça. Eli, Hayati, comment je vais pouvoir vivre sans toi,
Dois-je te rejoindre? Est-ce que je pourrais être heureux sans mon jardin, mes arbres sages et imperturbables, et surtout mes élèves? Je suis d'ici. Je ne suis de nulle part ailleurs. Pourquoi devrais-je tout quitter, reprendre à zéro? Shoamel, comment faire? חכה, אני הולך לצווש. זה נקרא העירום שלך? כן, כן. זה לא לצרטה. זה לא לצרטה, אבל זה כבר מתועד, עבוד לך. هاي من حياة أبوي، حياة أبوي من أبي ذخره البرخاء. لقيت إشي كتير كتير مثير إلك يا أبي، إشي من دمشق. لقيت إشي من دمشق. ما؟ بدك أحكي لك شو هذا؟ كي. إسا؟ وتسيخيت لبيش والله. الله قلب حلوك فيها كله ناس تحت لواء كفيسة كلها ما زي فالله هذه ورقة من رزنامة تكويم حائط رزنامة حيط أصدرتها دار نشر في الشام في العاصمة السورية في دمشق في العام 1903 وعام 1936 الشيء المثير في هذه الورقة هو أنها يعني هذه الورقة صدرت بعد وعد بلفور 19 عاما يعني بعد وعد بلفور 19 عاما يعني كان الاستيطان الصهيوني في فلسطين تحت دعم بريطانيا على أشده في العام 36 وهي تحمل التاريخ التالي يوم الثلاثاء الثالث من تشرين الثاني نوفمبر عام 1936 التاسع عشر من شهر شعبان عام 1355 للهجرة الحادي والعشرين من تشرين الأول شرقي 1936 وهنا في الجزء السفلي من الورقة التاريخ العبري اليهودي رغم النزاع بين العرب والصهيونية في فلسطين هذه صادرة عن دار النشر اسمها التكويم العربي الهاشمي في دمشق السنة 18 عبراني عبري عام 5697 شهر حشوان وهنا إلى الجهة إلى الشمال التاريخ المسيحي القبطي زي دمشق 1936 بعد لو سيامتي لمنوت اتمجوانها بلوراليزم شلا بسفاس التربوتي لأمي داتي بمزرخ التخون وكل زي بلي مدينة ديمقراطية وشفيونية بيت اللي خايزة متنا كلينك وعرقاء لعبار أبوتيخا هأبود بأبوتاي السلام عليكم ورحمة الله رجع مأيفو زي والله ما تسو ما تسأتي بأخاذ من سفريها سفرياتوش الأبي علاوة شلوم زي سيمانية لو هيا نيار بشيفع تلاش مع لوخ شنا
וסם. ואני... זה משהו שאבא שלך השתמש בו. כן, היה לו בבית, לוח שנה. אתה מגרד מפה את ה-DNA של אבא שלך. ה-DNA של אבא שלי... קטונתי. וואלה. טוב. מה, אבל... יש לו ריח היסטורי. אתה יודע, זה מקסים, אני לא מרגיש לא בסדר לקחת את זה, האמת. אתה תקע, תעשה פוטוקופי ותחזיר לי את האוריגינל. בשנת 27, אבי נסע לאל-אזהר, לקהיר, שם הוא למד באל-אזהר. נחשבת לאחת האוניברסיטאות הקדומות ביותר בעולם. זה מעוז השפה הערבית בהי הידיעה מאז האסלאם. אז אבא שלי רכש לזה כבוד רב. כשאני נולדתי ולאט לאט התחלתי לשמוע ששם המשפחה שלנו חאטר. אחר כך, אל תוך שנות ה-50, אבא שלי התחיל לקרוא לעצמו אל-אזהרי, השייח מוחמד אל-אזהרי, אל-ברוקיני. אני חושב שאבא שלי רצה גם להבליט את העובדה שהוא מאחרון השייחים בוגרי אל-אזהר, אחרי 40, שנותרו במולדתם אחרי 48. אני חושב שגם זה היה שיקול דעת שלו. ו... כשנרשמתי לבית ספר תיכון בנצרת, תיכון עירוני, המורה נכנס ושאל, מי זה אל-אזהרי? הצבעתי. אמרתי לו, זה טעות, אני לא אל-אזהרי, אני עלי חאטר. אז הוא תיקן. אז אבא שלי הולך לעירייה ורואה, עלי חאטר מתקן אל-אזהרי. אז המורה רוצה... הוא אומר, מי זה עלי אל-אזהרי? הוא אומר לו, אני זה טעות, עלי חאטר. המורה מתקן, אומר, יא חביבי, תחליט, אני צריך לתת ציון. אמרתי לו, אני לא יודע, יש בינינו קרב, אבא שלי כל הזמן רושם אל-אזהרי ואני חאטר. בסוף באמת אבא שלי ניצח. ו... מה היה אכפת לך? יצאתי אל-אזהרי, היה לי צורך אז למרוד, כנער שסיים תיכון וראיתי... שכל העולם הערבי מתנפץ תחת הדגל של נאסר. אז אני קמתי והלכתי. הלכתי. אני הלכתי, הלכתי, הלכתי. הלכתי. זרקתי את הכיפה, הורדתי את בגדי הכפר ורצתי. ואני רץ, אני רץ, אני רץ, ורואה את כל העולם הערבי והאסלאמי רץ לכיוון הפוך. הלאומיות החילונית התפוררה, קיבלה מכה אנושה, ואני זורק את בגדי המשטר הישן של אבא שלי ושל כל העולם הערבי ושל נאסר וכל הבעת וכל מה שנקרא כולם, גם כולל הקומוניסטים הערבים שזדנבו אחרי הלאומיות והדת, ואני רץ, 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 ואני רץ, רץ. ואני עדיין רץ, ואני עדיין רץ אפילו עכשיו. לפעמים אני רץ, לפעמים אני רץ בלי כלום. לפעמים אני רץ... לפעמים אני רץ עם זה. אני רץ, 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 אומרים, מה זה? אתה ניצול שואה? לא, לא לעשות מזה צחוק. זה כובע של בני אדם. לפעמים אני רץ, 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 אומרים, מה אתה, אלפתח? תנזים? מה זה? לא, זה ככה, נגד מזג האוויר. לפעמים אני רץ עם דבר כזה. לפעמים אני רץ עם דבר כזה. רץ, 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 רץ. יאללה, אתה רץ. טוב, הבנת איך אני נהייתי לאזהרי? אז אני רץ, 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 רץ. الاسبوع بيجي الجاي الجاي كمان ايوه عندي فجيشه عندي لقاء لقاء مع مين مع صاحبتي لبناني لبنانيه لبنانيه لك صاحبه جديده
لا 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 صاحبة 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 سينما صاحبة سينما شغل برانجا كان هي من بيروت خمرنا عمرين بقشة اجتماع لقاء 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 عندنا لقاء في اسطنبول بدي احكي لها الحلم كان عندي عن دمشق مع بالعربي بدك تتعلمه اليوم هسه يلا تفضل ابدا كان عندي حلم عن ابوي عن سيدي قدام بيتنا في دمشق وانت بتعرف كيف بيتكم في دمشق انت لا. شفت بيتكم لا. ابوك بيعرفه ابوك كان يعرفه لا بس من وين انت بتعرفه كيف ركبت هذا الاشي انا فيش انلي في الصوره شارل داميان ممكن اتخيل ممكن اتخيل הנה עוד תמונה מדמשק. אבל זה, תסתכל, כמו מה זה נראה לך? זה משנת 30. אני רואה ים שם באופק או רק משואה? כן, כן. מש יפה הדי? זה נראה כמו יפה, נכון? זה הנמל של ביירות. יפה. זה נראה בדיוק כמו תמונות של, של יפה מפעם, לא? כן, מאוד מזכיר. עד ה... בית, מה שקוראים בית מידות. בית כביר, בית רחב מידות. בית כביר... סורסוק? סורסוק. היי, מין העלי סורסוק? ארץ כביר עד הסורסוק. ארץ כביר? בטרפו? סורסוק. כן. باع أراضي ساهل مرجب العامر شو شو شو؟ هو مخارط تكركعوت أمي كزرعيل لخانكن آه ولا؟ كخاني كخول يزخور لي في عسو ديل مع كاسف كخا سوبر لي وزي كروف لمرخاك مئات متر مكان نحن نجاش لرخوف ويش شما كمو بيت ملون כן. קראו לו סור, סורסוק, היה לסורסוק, ואחר כך הפך למשהו מטה של... אז בואו נתחיל שם, יאללה, בואו נסע לשם. איך אני נוסע, אלי? פנטסטי, אני מנסה להתרשם. לא, לאיזה כיוון. עכשיו נפה, תיזהר. היום, זה השלט. בית סורסוק. יאללה. במאורעות האחד במאי 1920, מה, ואחת? כן. הרסו פורעים ערבים את חנויות היהודים אשר שכנו בקטע של רחוב רזיאל, שנקרא אז רחוב בוסטרוס. משפחת סורסוק הלבנונית רכשה את השטח והקימה עליו ב-25-26 בית משרדים. הקמת הבניין מומנה בכסף שקיבלו בני סורסוק מן התנועה הציונית. עבור מכירת, בדיוק מה שאמרת, מכירת אדמותיהם בעמק יזרעאל, בתיווכו של ישוע חנקין גואל האדמות. אני לא סתם דיברתי כשאמרתי... לא, לא, היית מצוין. אבל לא, אבל מה שמדהים גם, אתה יודע, פה, אני לא יודע באיזה בניין, לא יודע באיזה מספר, אבל אחד החנויות פה, כאן את דוקנת סידי, לכפתורים, ריצ'רצ'ים, איך אומרים? מלאבס אקססוריז. אז כאילו, פה אפשר לעשות את הסצנה של החלום, אתה חושב? סידי, סלטו, לש תרוחו על פלסטין. הוא קל לי, אסמה. קבל ארבע, חמס סנין, אסמנה כאן מורביה. עשן נחנה מן איטליה. אג'ו לפרנסין, ען סוריה, וריירנה
סמנה, עשן, עשן חפת, חפת, לפרנסין המלונה משקל, יבוא יום והם יגלו שאנחנו איטלקים. אולי לא טוב בשבילנו להישאר פה. זאת אומרת, ככל שאני יודע, לא היה להם בעיות עם זה שהם היו יהודים בסוריה, היה להם בעיות עם זה שהם היו איטלקים בסוריה. ברור, ברור, בא משטר עוין. אפשר לצלם פה? אתה מדבר עכשיו... פרודקשן. כן, לעתיד, אינשאללה. לעתיד, לא עכשיו. ברור, עכשיו. אנחנו צריכים לכתוב את זה. אם אתה תחליט להסריט כאן, אולי נשחק משהו בשילוט, לכתוב בוסטרוס ככה, אתה לרגעי. אתה רוצה לעשות פרובוקציה נוראית. רגעית, בשביל הסרטה, בשביל שיהיה... זוכרות אתה עושה לנו, כן? או-הו, דוקומנטציה. זכות השיבה, מתחיל ישר זכות השיבה. אני רוצה שיבה לבירות. אני יוצא פה. אני אכין שאלת יפה, אה? בסדר גמור. באמת? כן. פה, איפה שכתוב רזיאל? אז לא, אז אולי גם נעשה שלט חנות של אברהים מורבי. מה סעד, אני אשקיע בזה ההפקה. אלי. אלי, שרי. Cela fait des mois que je ne t'ai pas écrit. Ton silence est sans pitié. Je sais, je fais partie de ton passé. Je n'ai plus de place dans ta vie désormais. Cela fait un an, à quelques jours près, que tu es parti. J'ai finalement arrêté d'espérer que tu reviendrais. Je n'arrive pas à imaginer ta vie. J'ai des nouvelles de toi, en bribes, ramassées par-ci, par-là, de la famille et d'amis. On me dit que tu te portes en forme. Le train de la vie m'a distraite de l'agonie de ton absence. Le temps qui passe est mon remède. Il m'effraie aussi. Autant ton absence semble le figer, autant il court. Beyrouth a beaucoup changé en un an. Les événements, je veux dire. Je résiste à l'anxiété de ce que le destin semble avoir écrit pour nous. Les parents de Sophie parlent de plus en plus de partir ces derniers mois. Ils sont moins tentés par les promesses de la GIAS que par l'incertitude des conséquences de la guerre et des troubles qui deviennent de plus en plus fréquents. Ni elle, ni moi, arrivons à imaginer être ailleurs. Quitter pour aller où? Quitter nos vies, nos bien-aimés, nous séparer les uns des autres. En plus, nous sommes de plus en plus attachés à nos élèves. Depuis quelque temps, les samedis après-midi, on se réunit chez moi. Sophie a quelques élèves vraiment doués pour la musique. Je leur ai même appris notre répertoire. Elles adorent Abdelwahab, comme toi et moi. Et elles préfèrent de loin Asmahan à Farid, comme toi et moi. Un dimanche en avril, un jour de printemps particulièrement superbe, le souvenir de nos fugues chez Massab qui m'est revenu avec une intensité étouffante. J'ai proposé à tante Adèle et Sophie de faire une promenade à la Beka pour cueillir des fleurs et nous prélasser au soleil. Le temps était aussi magnifique que lors notre dernière fugue printanière. Des coquelicots parsemés des taches rouges intenses partout. Nous nous sommes arrêtés à Bhamdoun. Tante Adèle voulait visiter la synagogue. Le baume du Chemin Nessim était envoûtant. Emportée par l'émotion, tante Adèle m'a demandé si on pouvait conduire jusqu'à la frontière. Elle avait envie de la revoir. Je crois que son Damas lui manque intensément. En plus, c'est la saison du Zamba, sa fleur préférée, comme toi. Elle a trouvé la frontière un peu changée, à part le fait que nous ne pouvons plus la traverser. Au retour, on s'est arrêté chez Massabki. Au pas de la porte, j'ai été assailli par la voix d'Asmahan que la radio émettait. C'était notre chanson. Dekhelt marra l-Gnina. Je t'ai retrouvé miraculeusement. Tu étais là, avec moi, enfin. Ta voix gravée dans ma tête, fredonnant la chanson. Toi, au volant de la voiture, insouciant, radieux, ébloui par la beauté autour, souriant. J'ai souri aussi. Les images de nous sont apparues et déferlées, ensoleillées, baignées de tendresse. J'étais grisée.
Je ne pourrai jamais me détacher d'ici. אהלן יסמין, מה העניינים? איך הוא מצלמת יסמין? אותי לא מצלם בכלל. כן, אתה לא מעניין. לך יש מצלמה. מחפשים אנשים מעניינים, לא מחפשים אנשים סתם. אותך תלמו מלא. מלא. יסמין, ג'ואני אבא? בואו ניקח, אני אקח מנה חומוס גדולה, כן? כן. בבית נאכל, נשים את הבירה ונעבוד, טוב? נראה לי הכי טוב. יופי, אז חוסכים זמן. רציתי לשאול, אמרו לי שיכול להיות שיהיה לי איזה תפקיד בסרט, אז איזה תפקיד יש סיכוי? נחדתו, נחדתו. את בתפקיד יסמין. הוא בתפקיד עלי. דבר ראשון, אני יודעת שזה לא תפקיד גדול, זה בסדר. ועלי זה תפקיד גדול. ועלי זה תפקיד גדול. את תקבעי את הגודל של התפקיד שלך באיזשהו אופן. מה זאת אומרת, אני אקבע. בואי אני אגיד לך, אני אסביר לך קצת מה אנחנו עושים. יופי, תגיד, תסביר. הסרט זה סרט, מה שקוראים סרט תיעודי, כן? כן. שהוא מתעד את הדברים שקורים באמת, לא... זה לא איזה מין סיפור שממציאים אותו. כן, זה אני... אבל בגלל שאני ילדה, לא יהיה לי הרבה מה לעשות, כי זה סרט תיעודי על הערבים ויהודים. אבל יסמין, את... את גם מדברת עברית ואני מקנה בך. שאת מדברת ערבית. מקנה. בחיי. שתפר, סליחה, מסע. שתפר קצת. אבל הערבית שלך פי אלף יותר טובה משלי, את גם כותבת. זה שפת אם שלי. נכון? יסמין, זה סרט שעושים אותו לאט לאט לאט. אני בערף. כל האפלם הקבענו לו שווי שווי. אני בערף אינו עשן, אני בנת זכיר, בקדרש עמל כתיר. لا مش دائما انت بتيجي كل مره بنصور لا بس انا بعرف شو انا شو بكون وظيفتي حد هسه ولا ابي بيعرف شو وظيفته فهمت هذا عشان هيك انا معك عشان بتيجي معي يلا انا بنفوت عند زيكا نجيب حمص وشيء ونضل راجع نروح على الدار يا الله طوف انت يا داغ انت انا زيكان كان شيء جامد من زيكان لو كان كده اوكي يلا يدخل הדבר הפרוותי הזה? זה מיקרופון. כאן הוא קולט את הכל. סוט, סוט. לדעתי הבעיה עם לחיות בתל אביב זה הגזענות. נגיד, בבית ספר שלי, רוב כיתה הם גזענים. באיזה שפה מדברים בבית ספר? עברית. לומדים ערבית, אבל לא משהו מיוחד. לומדים להגיד את המילה מרחבה, אבל אפילו מרחבה הם לא אומרים, הם אומרים מרחבה, שלא מבין, שאם הם יגידו את זה לערבי, הוא לא יבין. אז למה את אומרת שם? הם כל הזמן מתנהגים, הם אומרים שהם גזענים אפילו. אומרים את זה בעשה. זה די מעצבן, אבל... עד איזה מחצית שנה מהשנה שעברה, לא גידליתי על אבא שלי. עד שילדים התחילו לגלות ולהבין איך אני מדברת ערבית וזה. הכיתה שלי בסך הכל קיבלה את זה בסדר, אבל כיתות אחרות לפעמים. עשו דברים לא נעים. חוץ מזה, אני נורא נורא אוהבת גאדג'טים וכאלה. איך? הוא התנהג יפה? ו... תסתכל. מרמיס, מרמיס. מה זה? מופיום. מופיום, שוב, שוב. ערביק סוויץ, סמיר פסטר, מדלגיסטיין פסטר. עכשיו נבוא נקרא בערבית. סוריה, דימשק, אבו אמן. מי הביאה לך את האישה הזו? זה יום לפני שהיא באה לאיסטנבול. היא הייתה בדמשק, והיא הביאה לי את זה.
פיליפ, בוא קח לך אחת. וואו, וואו, זה סמנה אסלי שלא אכלתי 70 שנה. זה, יאה. וואו, ממש מופרע. אתה יודע, אני... כאילו... קצת הסתבכתי עם הבחורה הזאת. איזה סוג של סיבוך? רומנטי. לא. באמת? אני אוהב אותה נורא. מה, אתה עכשיו אוהב בה? אני חושב, כן. והיא? היא גם. כבר היו דברים ביניכם ככה? כן, אבל זה... כאילו הגענו למסקנה שהדבר הכי גרוע שיכול לקרות לנו... התחתן? שהאהבה שלנו תצליח. אה, ככה. כי... מה יכול לקרות? לא, היא לא יכולה... קדש אמרה. תננו 40. שקביר כתיר. לא, היא מצוינת, היא מקסימה וחכמה ויפה. ואין לזה סיכוי, אתה מבין? לש. היא לא מוכן, היא לא, היא אומרת, מה, אני, אם אני, יהרגו אותי, אם אני חיה עם ישראלי. עזוב, אחי. עידן הגלובליזציה. לא, אבל היא רוצה גם... יש כמה סלעים בים התיכון פה, אתם מפגשים. כל פעם אפשר להיפגש מדי פעם, אי אפשר לחיות ביחד. סלע כזה, סלע, קוראים רודוס, יש אחד, קבריס, קפריסין, קוברוס, וזה, ואז... אבל אי אפשר לחיות ביחד. יש איזשהו מומנטום בריחוק. זה... מומנטום בריחוק. בדיוק, זה גשמי ולא, זה כן ולא, אז זה טוב. משאיר את האהבה על אש, יוקדת. הבנתי. אז אתם תבואו, תתחילו לבשל מחשב, לקושרי, וזה, וזה. ומישהי תתחיל להגיד לה... אתה רוצה ללכת לחשוב על הסלע שם לבד. ככה תחשבו על הסלע ביחד. אז אתה לא... לא, אני... אותך זה לא מבהיל. לא, לא, אתה נורמלי? לא, מבהיל מהמובן הזה של הסיכוי של זה, מה, אני אוהב אותה, אני לא... אתה אוהב אותה ממש, אני חושב, אני יודע, אני... ומה אתה חושב שהיא... זה צעיר. מה אתה חושב שהיא מרגישה? היא, אני מדבר איתה כל יום, היא משוגעת לגמרי עכשיו. עליך, היא רוצה לעשות ילד גם? מת על הילד. באמת? אין לה ילדים. לא. תעשו לכם ילד וככה תסגרו את הסאגה הזו, את המעגל של ה... אבל אז היא לא תוכל לחזור לבירות, אתה לא מבין, אתה לא מבין את זה. אין שום דבר נצחי. הכל הזה, בירות הזה יכול פתאום לעשות סולחה גדולה, וחיזבאללה יהיה רק פרלמנטרי, ואתה מבין? או יכול להיות יותר גרוע. אתה חשבת מה יהיה בברית המעצות? אני רואה שהוא לא מבין כלום בפוליטיקה עלי, אנחנו סתם נפלנו אליו. יאללה, נעזוב את הנושא הזה. עיד מובארק. מה כתוב פה? עיד מובארק, עיד מובארק, עיד מובארק, עיד מובארק. ארבע פעמים? ארבע חגים? או ש... לא, זה... מובארק זה... זה כמו שמנשקים ארבע פעמים על הלחיים. כן. עיד מובארק, עיד... מובארק אפשר להגיד על חג, כאילו חג מבורך. מובארק זה מבורך, אז אני סיסמה כזאת אבא שלי רוצה. כן, סיסמה גדולה. אני אתמול השתמשתי בה. כי הייתי בטוח שה... כשהוא הולך להתפטר, אז אני התחלתי לשלוח חברים שלי במצרים ובלבנון, שלחתי להם ברכות, עיד מובארק. בסוף יצא שהוא לא התפטר, הכלב. הוא איפה ידבר על הנשיא שלי ככה? מיליונן. مليونين متظاهر في ميدان التحرير ضد مبارك وضد سليمان. اوه انت مسمح املك اما اني لو عايز اسمي شيء اسمي لو عايز اسمي اما اني مت اخشاب انت مت مؤشر انا لو اني مت مؤشر وما متين يقولين نسمح انا اني ايه بروش السمحه שלהم ماشي واي ازاي واي واي וואלה, נראה מדהים. זה...
זה מהפך של יום הדין. כן, לא, הוא מפגר, הוא היה צריך לא אתמול... לא מפגר, נעזוב אותו כבר, הוא פסה, הוא לא... תראה מה, איך אתה יכול לקלוט תופעה כזו, תסתכל. קיצור, באנו להתארח אצל ערבי, חומוס הוא לא נותן. זה ערב שדיד, ערב נובו. ערב תאורה. מה זה תאורה? ערבים של מהפכה. אין, גמרנו, אין הכנסה לא תקבלו את זה. אנחנו, אין, כל לזרוק את הצלחות, ננפנף את כל הסיפור הזה. חלס, אל תזכן, חלס. הם שולחים אס-אם-אסים מכל העולם הערבי, חבל שאין לי להם. אני אמצא את זה, אני אשלח להם. מתימן, יש משהו. אתה רוצה אוכל? תכף. אני מבשל לך היום. אתה רוצה שאני אכין אוכל? תביאו פה, שמתי את הכל בתוך הטוסטר אובן שהחתולה לא תיקח. תביאו פה, תשימו על ה... יש חומוס. ג'יב, הלו, אבי, שניים בירה. אבי, מהפכה, תאורה. אתה רוצה בירה? אבי! אה? שניים חומוס. תאורה, מהפכה אמיתית. עלי אומר, אבי, שניים חומוס. תעיש את תאורה המצרייה. ولا الفلسطينيه والسوريه واليمنيه والعراقيه والمغربيه والاسرائيليه اللبنانيه واللبنانيه اللبنانيه تعيش والفضل الفضل زيتودوت نحن اسير تودا لفيليب على على مفخخه على نيتوتس شيتخيل بتونس لا بمفخخه صفطيس تعيش الثوره التونسيه فيليب تشيرز تعيش الثورة التونسية ما قد لا سيبرت الحلم شاي لك اه سيبرت الحلم بالعبراني عبريت كان انا لا ادى حلمت بعبريت كان زي اتخا انت هيت باخر شطاف اه ولا الحلم اترخص بليله شبين 28 29 بيانوار יסמין לא מתעניינת, יעני? מה, תשמע, זה לא משהו... לא חלום זה כזה. לא, זה לא, אני לא חושב שהחלום הוא מרגש במיוחד, אבל הוא משקף איזה מצב פוליטי-דמוגרפי נוראי מאז הנכבה. אני אקשיב מכאן. אוקיי. כי יש לי מיליון צ'אטים וזה, אני אפטר מהם. 100%. אז זה קרה באזור שבין חדרה לבטח תקווה. אתה ואני נוסעים ברכב. ושם עצרנו בכביש הישן, ואני רואה שטחים רחבים, רחבי ידיים כאלה, גם בפתוחים, שדות, חרושים ופרדסים. ואז אני אומר לך, אבי, תדמה בנפשך שיש איזשהו, איזו מעצמה, כוח על אדיר, יחזיר את הפליטים עכשיו, ינחית אותם, במסוקים, כל הפליטים יחזור. מה יכולה ישראל לעשות? ינחיתו את כל הפליטים פה. עכשיו ישימו להם מאהלים וזה, באחת מתהפך, מתהפך כל המאזן הדמוגרפי. לגמרי, באחת מתהפך. מה? בבוקר קמים, יש פה כמה? 5 מיליון יהודים ו... אני יודע מה, 6 מיליון פלסטינים. הם לא 8.5. מה, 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 מה הם יכולים לעשות? אז אני פשוט, אני לא נכנס עכשיו לאינטרפרטציה, למה אני חלמתי את זה או לא. זהו? זה, תקשיב. זה כל החלום. לא, חשבתי שהיה, ומה אני אמרתי, אני לא הגבתי? אתה לא, אתה רק הקשבת. רק נוהג, בס... לא, זה לא היה בניגה, עצרנו. אז הפינטוז הזה על זכות השיבה, זה קרה לאבא שלי בשנות ה-50 המוקדמות, אל-חג'ה אמנה, המיילדת שלי, מיילדת של שניים
מאחיי, שתיים מאחותיי, שהיינו לפליטים ברנה, מרחק של 3-4 קילומטרים מספוריה, אז היא גם התחילה לבוא לבקר אותנו. היא התגורה בנצרת, אנחנו עברנו לרנה, ואז אבא שלי מאמין בחלומות ובמשמעות שלהם. אז מדי פעם היה אומר לה, חג'י אמני, אולי חלמת לך איזשהו חלום, אולי ראית את הפליטים חוזרים מהצפון לדרום, או מהמזרח למערב. אז הייתה אישה כבר בת 90, אומרת לו, כן, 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 חלמתי. ראיתי אותם שמים את פניהם מזרחה וצפונה. אבא שלי אמר, אוה, אבל את זה כבר הם עשו. אבא שלי היה כועס עליה שהיא לא מצליחה לחלום חלום אופטימי. כן. על מצב הפליטים. אז מה היא הייתה, אבל הוא אמר, זה כבר הם עשו, ומה היא אמרה? אז הוא אומר, מה אני יכולה לעשות? זה מה שראיתי. יש, נפטרתי מכל הצ'אט. זהו, אפשר להתחיל את הסרט? תעלי, אבל. תעלי, קודי, אינדי. מה, עכשיו להתחיל את הסרט? עכשיו התפנית סוף סוף, אנחנו מחכים לכוכבת שלנו. אבל אתה אמרת שאתה עוד לא יודע מה עושים. נכון. אנחנו רוצים ללכת. עד בינתי, יסמין. תגידו. עכשיו שדיברת על החלום ואמרת שכל ה... התהפך באחת. אולי כל הפליטים זה ירדו מהשמיים. אולי ניסע לספוריה? מתי? עוד שבועיים. אני יכולה גם לבוא? בבקשה, תבואי. אקח את האח שלי, כי הוא מכיר את המחוזות, הילדות שלו. ואז נשען את צלפות מה? שגירשו אותנו, אז הוא היה בגיל של סנים. אז תענה. واقف مع السكون انا فرحت لما شفته بعد مدة طويلة في شرب كاس الوصال لقيت حبيبته الجميلة زادت علي الدلال واللي كمان ستعذبه وقالفت لافت بغيري وزرت ليلي مصابه ويسقي روحي مصير فارد جناه علي deux ans écoulés. Mes meilleurs voeux pour le nouveau bébé. Tu voulais un garçon? Les filles portent bonheur à leur papa. Tu seras choyé, tu verras. J'ai l'impression que tu es parti il y a 10 ans. Sophie s'est mariée avec un jeune homme très bien. Sa famille est d'Alep, mais ils vivent à Kantari, pas loin de chez elle. C'est une belle histoire d'amour. Il est banquier, il a eu un très bon poste à la banque Safra et ils vont déménager à New York après Noël. Elle va laisser un grand vide dans ma vie, mais notre amitié perdurera. Elle est un peu désemparée à l'idée de quitter Beyrouth. Mais qui peut résister à l'attrait de New York? Depuis 1 an, je suis étudiante à l'école des lettres. Je me plais beaucoup à l'université. À Beyrouth, l'atmosphère d'inquiétude s'alourdit. La tension s'intensifie. Des rumeurs règnent. On parle même de guerre. Mais la ville foisonne de vie et de créativité. Souvent, surtout au théâtre, je pense que tu aurais adoré certains spectacles auxquels j'ai assisté. Quand je ferme les yeux et réimagine notre temps ensemble, toi comme tu étais, tes manies, tes élans, je me sens submergée de tendresse. Aujourd'hui, je me dis que tu étais certainement fou de partir et de revenir la première fois, puis la deuxième fois, de croiser ces frontières gravées par le feu et le sang avec insouciance, sans peur, calcul, précaution. Est-ce que tu n'avais pas conscience de la monumentalité du conflit ou est-ce que c'était ta manière à toi, poète dans l'âme, de ne pas te soumettre à choisir entre ici et là-bas? Je suis loin d'être aussi poète, mais comme toi, je ne voulais pas me laisser faire et je choisissais de ne pas voir. Je regardais ailleurs, au-delà. Maintenant, j'ai les yeux ouverts et pieds sur terre. Je n'ai ni le désir ni la force de partir. Je choisis de rester
et commence à prendre un véritable plaisir dans chaque jour vécu. Ça me donne de la force. ציפורי, מכתוב, מש מכתוב ספורי. היא הונה, ואת שואל סלולי. יש פה נחל ציפורי, הוא בא מהרים, מן ג'בל סיח, מלמעלה למעלה, עובר מפה. זה אחד מהמעיינות הכי טובים בגליל, על קסטר. היי ציפורי הונה אתרים, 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 זה אתרים. אנחנו עושים שמאלה, נכון, תמים? דוגרי, בוא נקרא כאן מה כתוב, פה נולד עלי. בוא נולד עלי אל-אזהרי, הצורר. גם יהודה הנשיא. היי סטריף יאבא, אלי כאן נפפות על הספוריה. מניון, נרוח וניג'י דיימן. בתמני עוד. البساتين هنا ابو ستاني بو جدو يرقوت بعصات بري ومتاعين وهو ده خداش يا الله تمام هذا جديد هذا جديد بتخون تستقل بخايم شي لو نتكلتي بזה يا الله نو ما شهر زي نفتح بامصات التليفون يعني انت لا يقول لي كانس بلي شي مشو ده بموعد بشو لو لبوا لافريق لخلم انشين هم هم مشال ما انتو موصين هنا هم تجي انت انت تجي مشال تجي انا مسلم تجي انا خلاص موصين اخذت ل لراوت التمبصر هيشان هتيره كان هم يشالوا اخشاب تخف انا ايفو شاني نولدت انت متخيلين الطاور رؤيم اور بو هيك شاما יש שם אור בוהק, כמו האורורה, למה שאני... אורה, אורה. אוקיי, הנה פה. איו, ווקף שוי. אוקיי, ווקף. חטוב סנטה. ספא כפרי. ספא ספורי. ציפורי הגלילית, שמן זית, מקום לחלום. היי, היי, היי. מה לעשות? מקום לחלום. בואו, אני מקום לפנטל. מקום לזה, כן. מנהון, כאן נפות על... מנהון, כנס עם מנהל, שם זה היה. לאט לאט. אתה לא יכול לזכור דברים משהיית צינוק. תביאו לי כובע כזה, קסקט שלא יזהו אותי כמו ניצול. די. זה הולך להיות כיף. תמים, תרדף תערף אם תה? סבחן אללה. גם בפעם הקודמת שבאתי היה גשם, בחמישי בפברואר 2001. אז הזיכרונות שלך עכשיו זה מפברואר 2001 או מ-1948? גם, גם, גם. לאט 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 לאט. אני חושב תמים שזה הבית, עם הרעפים. תמים? תמים, זה הבית עם הרעפים, הנה פה, זה הבית. כן, זהו. ואם אתם רוצים הוכחה, הוא יצא לקלל עכשיו. לא, אנחנו לא נעשה את זה. הנה פה, פה, פה נולדתי, הנה זה. זה הרצפה. וואלה? כן. תמים. תמים, זה הרצפה. תמים, זה, זה. אני חושב שזה. والله والله نولدتي بمقام يافي ما نيجي له ولدت محل كثير كثير حلو هون اسمين اشكره هون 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 تاتي فرق جوين هون جينا بالمرات اللي فاتت هون كانت هون كانت هون كانت دارنا وكان هون ثلاث غرف هون هون بالضبط هاي المحل هون بعرف شو بالضبط 100% اما هون كانت الدار وهون انا ولدت اسمي هون المحلات هاي امي ولدتني ايش في المستشفى هلا شو غير مثل بنتي انتم يقولين لفا ذا العالم اسور لبن ادم ليوت خلاص بالعالم هذا אסור. מוחצים אותו. זה הטבע. מי שחלש, מוחצים אותו. כן.
תמים הוא תכף יזהה את האדמה, הוא יזהה את האדמה. זה סוג של אדמה שתיארו לי איך עשו את היציקה. תמים, מכאן הכל השתנה, אבל אתה מלמקנת ולד סגיר. שעדר איסה, يعني تقول تتذكر منظر إشي تل لا راح ولا إشي على الإطلاق شيء أبداً تعرف أحسن نروح لهذا كمان نشوف إمكانية أخرى هذا الشجر جديد تميم هذا الشجر جديد معناته هذا من بعد ما ولدت ياسمين زرعوه هذا طلع تميم بنمو بسرعة هذا الشجر إذا مسحوها وعملوا طلع عملوا ملاعب حلها אני חושבת שצריך לרדת. אוקיי, בואי נראה. איך אני נשחר? הופס, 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 הופס. די. אין כניסה לזרים. מה? כאן. אין כניסה שטח חפתי, מושב ציפורי. גן זה מיועד לתושבי מושב ציפורי בלבד. מה? אסור לנו להיות כאן. בוא, תעל, תעל. אבא, לא. בוא, בוא, תסריט משהו יפה. בוא, בוא, בוא. אבי, תקרא. גן זה מיועד לתושבי מושב ציפורי בלבד, אין כניסה לזרים. אני זר, נכנס. هذه الحديقه مخصصه لسكان مושב صفوريه فقط. למרבה האירוניה כתבו מושב صفوريه. שכחו לכתוב ציפורי. هذه الحديقه مخصصه لسكان مושב صفوريه فقط. دخول الغرباء ممنوع بتاتا. قام الملاء الغرباء كتبوا زي عم بشقيات كتاب. كتبوا الفرباء אני רוצה ללכת מכאן. ראיתם מכאן. ראיתם שלט כזה בארץ? וטורחים לכתוב לתושבים ערבים. זאת אומרת שלא יבואו לשחק על שרידי בתיהם ואדמותיהם. אז אולי זה היה פה הבית. ומה זאת אומרת זרים? מי זר? היו אולי מצרות בעולם, באירופה. אז צריך ביחד לגור. לגור ביחד, לא להגיד זרים. כדי שיהיה שלום אמת, יסמין. די! צריך לעוף מכאן. ליש יבא? אסור לנו להיות. היבא? דקטרוחי? You listen what you say? בבי! תעל יבא, תעל. דקטרוחי תמים. תמים. שווי שווי, שווי שווי יבא. אבד עני את השארע. בבי. بابا لا ياسمين باوتو تروح انت مين هاي انا جاي معك يابا ياسمين ياسمين بابي روح انت عمو تميم تعال يابا تعال تعال يا حبيبتي تعال اعطيني ايدك يابا שאנחנו יכולים להיות בכלא. איחנה? ממנו איחנה יקוד הון? אלי בכתבו מש אלי כאבא, ולא אלי. צריך כבר ללכת. בואו, אלי, כנסי לאוטו ונלך. נאסוף את המים ונלך. לא, מה פי שקל. אלי, אלי. שקל, בבא חביב. תראה, בכל ממנו משאין... אני בחקי לי כאנו ביג'ו הון הבאבא נאס, אלו הם דקריית, מתלי, תיר פי עיילת מספורי. סכין בן נאסר, חפת ספארי. אהל ספורי לכאן סופים הון, אחד את 48 يبعدوا عنه ومجد صور تخليط إيسور بتوضع لكرة بكتوب تخليط إيسور كتوب يا بعبري تخليط إيسور זה לא משנה, אני לא נוח לי אתה לזמן שוב חייל ארמה אני לא נוח לי אם יסמין זה מלחיץ אותה בואו, בואו נכנס וניסע עם מה? אם זה מלחיץ אותה אתה יודע מה? לא, אני רוצה תמים חייב לראות את זה תמים, יסמין רוצה שתמים יורד את השלט מושבניקים ראו אותנו. תסמין, תפרג'יק אל ארמה. פי ארמה, אני... אל תגיד לו! אוקיי, תפרג'יק ארמה, תסמין, תעד. מקן חס. מושב ספוריה. هذه الحديقة مخصصة لسكان مشاف صفوريا فقط دخول شو؟ الغرباء كتبوها بالغلط الغرباء ممنوع بتاتا بتاتا واو يغيد قسم
אני לא יודע אם זה המקום להגיד איזה משפטים היסטוריק כאילו, שמשהו מסוג ההיסטוריק סטייטמנט. בואו, בואו, מתחזק הגשם, בואו ניכנס ונעשה סיבוב במכונית. אני לא! מה היא אומרת? אני לא. זה כל כך... תמים, אינטה, תמים, המשית לקודם אינטה, אגדרת את שחס אישי? שחס אישי. אגדרת את ערף אישי? אבדה. נכון שעל שאלות קשות משלמים יותר, פיליפ? בטח, בשאלות קשות בשבת זה תעריף מטורף. זה אספרסו בריבוע. אני הוא, חביבנה. איפה אנחנו נהיה בעוד 10 שנים בדיוק? 2021, נכון? רגע, אני לא מרוכז. איפה נהיה? ב-2021? שלושתנו. כל אחד איפה הוא יהיה משלושתנו? פיליפ יושב במושב האחורי. עוד 10 שנים? הוא לא מקשיב, אבל עושה את זה. לא, אני לא מרוכז, יש לי פיפי, לא מרוכז. אני גם, אני יודע מה זה הזדמנות. סטורט. פיליפ, אתה רוצה לעשות פיפי? לא, אבל מפה. הזכרת לי שיש לי, שהזכר לי. שיש לי. שאני יכול גם לעשות פיפי. טוב, יאללה. תאמין לי, אני בעד סכסוך בטוניס, פה נמאס לי מהסכסוך הזה. בנימט. פיליפ, תחשוב לשנייה שלא היה סכסוך. אתה יכול לחיות בלי סכסוך? אתה, אבל אני לא יכול. אחרי 63 שנים, המוזיקה, השירה, התפילה, הצחוק, הבכי, הסלט, הרמדאן, היום כיפור, הכל לא זה הסכסוך. ואם אני קם בבוקר, יש איזה מין משהו, פנטזיה לא יודע מאיפה, לא מהגלקסיה שלנו. אני קם בבוקר, איך אני יכול להתהלך? תגיד, איך אני אלך ברחוב? אתה חושב שאני אלך שמח וזה, או כך? כאילו, מישהו היכה אותי בהפגנה, מה קרה? לא, תלוי איך זה נגמר. לא, אם זה נגמר תוך לילה? לא, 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 אני עושה שנעלם. הסכסוך נעלם, איך? נעזוב, איך? אתה קמים בבוקר, אז אני בוכה צעקות, אנשים, מה קרה? אין סכסוך. אומרים לי, אז בוא תשתה משהו. אומרים, מה אני אשתה משהו? הנה ציפור. יש לי כאב ראש פתאום. לקחת כדור. ראיתי שלקחת כדור. אתה רוצה הביתה? אתה רוצה שנסתובב ונחזור ליפה? אתה רוצה רק נלך לאכול ונחזור? כן? מה שאתה רוצה? אני רוצה לשתות אספרסו. הכי טוב. איפה עכשיו תשתה אספרסו? בבית של אבא שלי, איפה ש... יש עוד קפה חם, 48. יותר כזה. הבנתי. אין בעיה. בואו ניסע, נלך ל... עכשיו, אם לא היה סכסוך, ואם הציונות לא הייתה באה, או אם לא הייתה מנצחת, אז סביר שאני הייתי עכשיו מופתי, פוסק הלכה, כי אבא שלי תמיד פנטז שלכשתפתח הדרך למצרים, מהארץ, הוא ישלח אותי לאל-אזהר, ללמוד אשר הוא למד, להיות איש דת. ויכול להיות שלא הייתי לומד באל-אזהר, הייתי הופך לעיקר פה, ומורה בבית ספר, מלמד ערבית, ומסיים את חיי
ואת אימי מבלי להתחכך במערב. שאימא שלי, שהיינו פליטים ברנה, מרחק כמה קילומטרים מזרחה מכאן, ושלא הייתי שר למרותה ולא שומע בקולה, הייתה מאיימת עליי. איך הייתה מאיימת עליי כדי שאני אשמע בקולה? יא יהודי, תעל חודו, תעל חודו. יהודי, בוא תיקח אותו. יהודי, בוא תיקח אותו. נורא, אה? אז התרפיה הכי טובה, כנראה, לילד שגדל על, על רקע כזה שהיהודים הם משולים לרוע מהסיבות שמדברות כאן בעד עצמם, אז כנראה שהתרפיה הכי טובה הייתה לחיות עם היהודים ולהתחתן ולעשות ילדה עם יהודיה. דיברתי עכשיו להיסטוריה. בדיוק. ראית? ראיתי, אני ראיתי. מה אני אעשה? אז תראה, יכול להיות שיהיה צורך באיזה משפט ורבע. השד יודע. בסוף. זה שקית הנכבה. אתה רוצה לחלות את זעמי. לחלות את זעמך? כן. בואו נראה בינתיים עד שלא יתממש זכות השיבה. אך, יאללה, יאללה. זה טוב, מעיר. מקווה שלא שברתי את היד. זה יהיה כלול בפיצויים, לא? יש ביטוח הפקה. לא, לא, הפיצויים של 48. וגם כן שברתי את היד. אוקיי? הוא, נכון שהוא מזכיר לך את הספרגוס? כן, כן. יא אללה. לגמרי. אה, מרדה. פנקסט. אני עושה לחזור לספורי. חכה שנייה. נעשה מה שלא עשינו בחיים. אני רוצה להישאר פה הלילה. שתוק שנייה, שתוק עכשיו, תעצור הכל. תביאו לי את גנרטור וקרוון. מההתחלה. זה ספרגוס בר. לא זה. אלא. אמרת, וואלה, אני רוצה להישאר בספורי. אמרתי, להישאר או לחזור? קקיאס קזן? קקיאס קזן? אוקיי. לחזור, אמר. כן? נכון? פיליפ. יא. אני רוצה לחזור לספורי. יצא טוב? מצוין. איי, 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 יאללה. וואה, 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 וואה. אני בכלל לא רוצה לעזוב היום כאן. בואו, תריחו, תריחו. וואה. מי זה? אבא שלי עשה מזה קמיעות למטורללים. תריח. לא לאכילה, רק למוח. וואו, מה זה? למה אני מדבר על ספור כל הזמן? יא אללה. תשמע, תשמע. יש ינשוף. זאת קינה. קינת הינשוף על פליטי ספורי. הינשוף על בומי. אוהב לקונן ולקנן במקומות הרוסים. Élie, je te poste cette lettre de Paris. Cela te semblera saugrenu après tant d'années de silence. Peut-être que je m'écris cette lettre à moi-même. Tu suis sûrement les nouvelles de la guerre à Beyrouth. Depuis que nous étions jeunes,
La guerre a figuré dans notre horizon. Mais là, elle était juste à ma porte. Je me suis entêté jusqu'au jour où j'étais en voiture et venais juste de passer par Starko quand un obus a éclaté juste derrière moi. J'ai survécu indemne par miracle. Une fois à la maison, partir m'a soudain semblé raisonnable. Le plus dur était de choisir le pays où je pourrais vivre le restant de mes jours. Tante Adèle s'est installée à Istanbul avec sa sœur Marie. Elle retrouve des airs de son Damas passé à Istanbul. Je crois qu'elle sera heureuse là-bas. J'ai considéré Istanbul moi-même, mais je n'ai pas senti que je pourrais m'y faire une vie. Le Canada, où beaucoup d'amis se dirigent, est trop loin. Je suis arrivée à Paris il y a un mois. J'ai loué un petit studio rue des Archives. Je cherche toujours du travail. Peut-être que je continuerai mes études. Selim, Soli, mon ami communiste, se moquait de moi parce que finalement j'ai choisi de m'apatrier chez nos colonisateurs, ceux qui nous ont exploités, lésés et divisé nos sociétés en musulmans, chrétiens et juifs. Faire ma vie à Tel Aviv ou en Israël m'a été finalement impossible. C'est surtout pour Tante Adèle que je me souciais. Je ne voulais pas qu'elle soit seule. Elle aurait été entourée de la famille en Israël, mais c'est elle qui ne voulait pas. Une fois, j'ai trouvé la femme de la GIAS chez nous, prenant le thé avec elle. Mais j'ai vite compris que Tante Adèle la soumettait à un interrogatoire pour ramasser des nouvelles de la famille et d'amis partis. Je suis, comme dit l'État libanais, israélite. Je ne veux pas devenir israélienne. Je suis arabe. Je suis du Liban, de la Syrie, de Beyrouth et de Damas. Je suis d'ici. Je ne veux pas souscrire à un transfert de population avec les Palestiniens. Je ne veux pas qu'on me fasse de la place dans la maison de quelqu'un après l'avoir chassé de chez lui. Nous avons le choix, nous. C'est un privilège qu'il ne faut pas gaspiller. La tragédie des Palestiniens est au cœur de Beyrouth. On savait tout ça. Toi, moi, Tante Adèle, nos parents et nos amis, on voyait tout ça. Et ce qui allait advenir. On ne disait rien. Peut-être qu'on ne trouvait pas nos mots. Il me semble que le moment soit venu. Notre temps est fini. J'ai vidé la maison rue Jeanne d'Arc de nos choses. Et tout ce que Tante Adèle ne voulait pas emporter à Istanbul, j'ai vendu. Je n'ai pas su faire mes adieux à Beyrouth. Comment peut-on le faire pour de bon? Partir sans le moindre espoir de retrouver. J'ai compris pourquoi tu es revenu. Une fois, deux fois. Comme un fou, aveuglé, assourdi par la douleur du déracinement. Le regard conscient qu'on porte à son chez-soi pour la dernière fois est terrible. Je ne sais pas quand je reviendrai à Beyrouth. Je savais, en faisant mes valises, que si je reviendrais, ce serait pour une visite, que je prendrais une chambre à l'hôtel. Les Palestiniens ont été expulsés de leur pays, d'une géographie. Nous, les Juifs arabes, nous avons été déracinés du temps. Nous ne pourrons jamais revenir là où nous étions. Tout ce qu'il restera de nos quartiers, de notre vie ici, des synagogues et des cimetières, en ruines ou gardés comme des monuments scellés, maudits, que personne n'ose approcher. Maintenant que je suis ici, je voulais juste faire mes adieux. לא יודע למה, תן לי... סיבה טובה. לא, תפתח את זה קצת. תפתח את הרעיון. תשמע, זה כל העוצמה של השאלה בלי פיתוח. זה הביא את לאור כל הנתונים שלך. מה, יעני, לבטל מחדש, לבטר על מה שהיה ולהתחיל מאפס? אדוני, יש מבחנים כאלה בהיסטוריה, תרתי משמע. מבחנים וגם מבחנים בחיים. היית מוכן להיוולד מחדש, תענה. אבל אז תגיד לי רק, אם זה אומר שאני מוותר על כל מה שהיה עד עכשיו. אני מפנה את השאלה לצלם. הוא רוצה להיוולד מחדש, העיקר לא פה, לא איתנו. זה כבר בעיה שלו. הוא חולם על זה בלילות. כשאתה...
נתקל בשאלה כזו, אתה לא יכול לחמוק מכל הרקורד שלך, כן? ושל אבא ושל אמא ושל כל השואר מה שדחסת וה... אני לא רוצה להיוולד מחדש. אחרי שאני אמות. אחרי שתמות, כן. אני אגיד לכם את האמת, כן. דה. דה. בברית המועצות? לא, היא רפגלי לי, בנזרת... כן, למה לא, מה? החיים מעניינים, לא? אבל מעניינים, אז למה צריך משהו אחר? אני רוצה עוד פעם. אולי הפתרון זה להאריך הארכת החיים ולא לידה מחדש? לא. כי אתה עלול להגיע למקום מפגר שתתחיל מאפס הרי. שנולדים מחדש. לא תדע כלום, תעשה את הכל אותה מה זה, הכל יקרה לך אותו, תגיע עוד פעם ליום שאתה נוסע באוטו עם מישהו, אתה אומר לו, רוצה להיוולד מחדש? זה תחזית של פסימי, אני אופטימי שאלמד משהו ממה שהיה, כן? אחד הדברים למשל שאני אסרב להתפנות מספוריה. תסרב, בגיל 4 חודשים. כן, ואני בועט לצורח והאום מצלם. אתה מקבל תמונה כזו ישנה. סטילים, כן? אתה יודע מה, בעצם אני לא רוצה להיוולד מחדש. שיניתי דעתי. לא מאוחר? אתה כבר בתהליך של לידה מחדש, אבוד לך. תפסיק את החמצן שם. غنى لها لحن الأمان